בפרשת נוח כתוב לנו שלנוח נולדו בנים, והוא קרא להם בשמות, והשמות שנוח קרא לילדים שלו זה היה שם, חם ויפת. אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, למה נוח קורא לשם ילדיו בשמות שם, חם ויפת. אני לא מכיר אף אחד בדור שלנו שיקרא לבן שלו שם. גם לא נראה לי שמישהו יחזיק את בנו ויגיד יש שמו בישראל חם. אז אומרת הגמרא, נוח עד כדי כך אהב את הקדוש ברוך הוא, שעד כדי כך אהב את המצוות של הקדוש ברוך הוא, ועד כדי כך היה כל כך אוהב את השם, היה איש צדיק, היה איש קדוש, היה איש תמים, איש קודש קודשים. ואומרת הגמרא, למה קרא לבניו בשמות שקרא להם? אז לשם הוא קרא שם שישראל, כול ישראל, כל ישראל, תמיד שיעשו את המצוות לשם. שזה יהיה תמיד לשם, לאיזה שם? לשם שמיים. שאף פעם לא נעשה משהו לכבודנו. אף פעם לא נעשה משהו לכבוד עצמנו. שאף פעם לא נעשה איזה טובה לחברנו כדי שנקבל כבוד על זה. נוח כל כך אהב את הקדוש ברוך הוא שהוא קרא לשם, בשם שם, על שם מצוות לשם שמיים. שכל מצוותיך השם יהיו לשם שמיים. לא בשביל כבוד, לא בשביל תודה, לא בשביל הערכה ולא בשביל תשבוכות. יש שתי דברים שאסור לאדם לרדוף אחריהם, זה גם מתוך הפרשה שלנו, וזה חן וכבוד. אסור לאדם לבקש או לדרוש מבני אדם, תנו לי כבוד. אני רוצה כבוד. קוראים לי, אני, תמליכו אותי. אני רוצה להיות משיח. אני רוצה להיות ראש ממשלה. אני ראוי. זה בזוי. חן וכבוד יבקשו רק מהשם יתברך, אומרת התורה. שאתה רוצה לעמוד מול השם ולבקש ממנו משהו, תגיד, אבא, אני מבקש ממך, תן לי חן וכבוד. כי חן וכבוד לא ירדוף האדם בעולם הזה, אלא יבקש אותו מהקדוש ברוך הוא, שכל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל מי שאוהב כבוד ורודף כבוד, הקדוש ברוך הוא משפילו בעד סוף ימיו. אל תרדוף אחר כבוד. תבקש מהשם, אבא, תן שיכבדו אותי בעיני אדם, שאני אמצא חן בעיני אלוקים ואדם. זה היה שם, כך קרא לו נוח על שם שם, שכל מעשיך יהיו לשם שמיים. חם, ידוע שאף אחד לא יקרא לבנו בשם חם, ויצא חם, כל כך חם, עד שפשוט הרס לאביו את השם ואת החיים. אבל למה הוא קרא לו בשם חם? שתמיד תהיה חם למצוות. יש מצווה? בוא, שלומי, שלומי, תניעת אותו, בוא, מצווה, בוא, יש עוד משהו, בוא, אל תבוא, מה אתה משתהה? אומר נוח, אני מכיר חמים לעבירה. יש לו עבירה, הוא חם רצח, בוא הנה, בוא עכשיו. לא, תמתין יומיים, איזה יומיים אני רוצה עכשיו? אומר נוח, קראתי לבני חם, שיהיה חם למצוות. יש לו מצווה לעשות, לא יהיה קר ויפספס אותה, יהיה חם אליה. ולמה קרא לבנו יפת? אומרת הגמרא, שיהיו מצוותיך יפות. שהמצווה שאתה עושה תהיה יפה. תראה בני אדם, שהוא עושה דבר שבתומה, הוא עושה אותו הכי יפה. איזה אירוע, איזה חופה, איזה תפעורה, איזה השתבח הבורא, מה לא? אבל שהוא עושה מצווה, הוא כזה, כך 400, איך תעשה אותה? זה כך, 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 זה מצווה. אומר נוח, אני קורא לבני יפת שהמצוות שלו יהיו יפות לקדוש ברוך הוא. רק שתדעו למה נקראים שם חם ויפת, שמצוותיי יהיו לשם שמיים, ושתבוא מצווה לידי אני אהיה חם ומקיים אותה מהר, ושאני עושה את המצווה שבאה לידי אני עושה אותה יפה מאוד. כך קרא נוח לשלושת בניו שהם חם ויפת.